יצירת ציור משפחתי. אנחנו מציירים היום ביחד את הבית שלנו עם כל מה שאנחנו אוהבים. אז מה אנחנו צריכים? דף נייר, הכי גדול שרק אפשר למצוא בבית. זה יכול להיות מכל סוג שיש לכם, וצבעים שיש לכם, צבעי פרון או צבעים אחרים שאתם אוהבים לצייר איתם. ואנחנו נתחיל בלצייר מה שיש בתוך הבית. לוקחים דף גדול ומציירים יחד את הבית שלכם. ממלאים אותו בכל הדברים הטובים שאתם אוהבים בבית, כמו תמונה, מנורה תלויה מהתקרה, שולחן וכיסאות, מיטה. מוסיפים מעל הבית שמיים ושמש, ענן, גינה, חצר ועץ, אולי דגל, ואפשר גם שביל שמוביל לכניסה לבית. לבסוף תוכלו למסגר ולתלות עם מגנטים על המקרר. בהצלחה ותהנו לצייר ביחד. כיף לי כל כך לצייר. גם לי, אני מצטרפת. בואי נצייר ביחד, זה יהיה נפלא. כן, בואי